בואו נדבר היום על סירופ חרובים, דבש חרובים, סילן חרובים, איך שתקראו לזה, העיקר שזה יהיה חרוב. מה זה עושה? קודם כל, אחד הדברים שהוא עושה, הוא מזרז ריפוי פצעים, כמו אפטות בפה, כמו דלקות חניכיים, אפילו בקיבה, אם יש קיבים, אולקוס, דלקות בקיבה, טוב לקחת כפית פעם, פעמיים ביום, ולהכניס לפה וליהנות מהטעם שלו. עכשיו, לנשים הוא מסייע להגברת חלב אם. וואלה, עובד, תנסו ותראו שזה עובד. זה באמת מגביר חלב אם, והוא גם משאיר מאוד במינרלים, כמו ברזל, כמו סידן, כמו מגנזיום, ויטמיני B, מאוד מתאים לילדים. הוא מעודד תיאבון אצל ילדים. הוא יכול לעשות הרבה דברים טובים, ובסך הכל סירופ חרובים שעולה 17.90. מדהים, כמה שזה זול, רוצו לקנות, שווה בכל בית, סירופ חרובים.